הבנקים המרכזיים צברו זהב במשך 5 שנים כדי להימלט מהדולר האמריקאי. אבל עכשיו, מדינה אחת עשתה בדיוק את ההפך. והסיבה גורמת לשווקים העולמיים לעקוב בדאגה. בתחילת 2026, הבנק המרכזי של טורקיה לחץ על כפתור הפאניקה. הוא מכר מעל $8 מיליארד של עתודות זהב בתוך שבועיים בלבד. זו לא הייתה עסקה רגילה. הוא לא מימש רווחים בשיא. הוא נלחם על הישרדות. המכירה ההמונית של הזהב על ידי טורקיה חושפת משהו הרבה יותר גדול. אגירת הזהב העולמית לא הייתה מתקפה מתואמת נגד הדולר. זה היה חבל הצלה פיננסי למדינות שניסו לדחות משבר. ועכשיו השאלה היא, אם טורקיה נאלצה למכור את פוליסת הביטוח של הראשונה, מי הבא בתור? כשמדינה מתחילה למכור נכס שהצטברה במשך שנים, זה בדרך כלל אומר שמשהו חמור ישתבש מאחורי הקלעים. הנזילות הולכת ומצטמצמת. הלחץ הולך וגובר. ופתאום, הדבר שהם קנו כהגנה, הופך לדבר שהם חייבים למכור. זה בדיוק מה שקרה בטורקיה מוקדם יותר השנה. בסוף פברואר 2026, הבנק המרכזי של הרפובליקה של טורקיה, או CBRT, מכר כמות מדהימה של 58.4 טון זהב בשווי של כ$8 מיליארד. וזה קרה בתוך שבועיים בלבד. אבל זה היה רק ההתחלה. עד אפריל, הסכום הכולל זינק ל-128 טון זהב. כדי לשים את זה בפרופורציה, טורקיה מכרה כמות השווה לכ-40% מכל הזהב שצברו כל הבנקים המרכזיים של השווקים המתעוררים יחד במשך כל שנת 2025. וזה מה שהופך את זה לכל כך חריג. בנקים מרכזיים בדרך כלל לא מתייחסים לזהב כמו להשקעה רגילה. הם לא קונים אותו כדי לרדוף אחרי תשואות או להמר לטווח קצר. הם מחזיקים בו כי כשכל השאר מתחיל להתפרק, זהב הוא אחד הנכסים הבודדים שהעולם עדיין סומך עליהם. זו המקבילה הפיננסית ליציאת חירום, וטורקיה פשוט רצה ישר דרך היציאה הזו. לא כי היא רצתה, לא כי היא ראתה הזדמנות טובה יותר, אלא כי היא הייתה חייבת. והסיבה מסתכמת בדבר אחד. הלירה הטורקית. במשך שנים המטבע היה בצניחה חופשית, וכאשר המטבע של מדינה מתחיל לקרוס, זה יוצר תגובת שרשרת שיכולה במהירות לצאת משליטה. כדי להבין למה, אתם צריכים להבין מה בעצם מייצג מטבע. מטבע לאומי הוא כמו מדד למוניטין של מדינה בזירה העולמית. מדינות שהוכיחו את עצמן כשותפות פיננסיות אמינות ומהימנות, מצליחות הרבה יותר בקלות למשוך משקיעים מכל העולם. זה מחזק את הערך של המטבעות שלהם. הדולר האמריקאי והלירה שטרלינג הבריטית הם דוגמאות טובות לכך. אבל כשמדינה מאבדת את האמון הזה, המשקיעים נסוגים. הביקוש למטבע יורד, והערך של אותו מטבע מתחיל להיחלש. זה בדרך כלל קורה כאשר מדינה מדפיסה יותר מדי כסף, לוקחת על עצמה יותר מדי חובות, ויש בה חוסר יציבות פוליטית, או שהיא מתמודדת עם שיעורי אינפלציה גבוהים. וזה מה שקרה ללירה. הכניסה שלה הייתה תוצאה של מגוון גורמים. מדיניות מוניטרית כושלת, אינפלציה מופרזת, שחיקה בעצמאות הבנק המרכזי של טורקיה, וגירעונות כלכליים גדולים שהמדינה לא הצליחה להתמודד איתם באופן עקבי. בשנת 2020, לירה טורקית אחת הייתה שווה בערך 14 סנט אמריקאי. היום, לירה אחת שווה קצת יותר מ2 סנט. ערך המטבעות עולה ויורד כל הזמן, אבל המטבע של טורקיה סבל הרבה יותר מירידה רגילה. הוא נמצא בסחרור מוות כבר כמה שנים, והגיע לשפל חסר תקדים בשנת 2026. זו לא רק חדשות רעות לכלכלה המקומית של טורקיה. זה הופך לבעיה רצינית כאשר אנקרה מנסה לעשות עסקים עם שאר העולם. כשהלירה הופכת לכמעט חסרת ערך, מדינות אחרות ברחבי העולם פחות ופחות מוכנות לקבל אותה. במקום זאת, ברוב המקרים, שותפי הסחר רוצים לקבל תשלום בדולרים אמריקאים. לכן טורקיה חייבת למצוא דרך להשיג דולרים. אבל כשהערך של המטבע ממשיך לרדת, קל דולר בודד נהיה יקר יותר לקנייה. בשנת 2020 היה צריך רק בערך 7 לירות כדי לקנות דולר אחד. בשנת 2026, אנקרה צריכה לשלם כמעט 50 לירות עבור אותו שטר דולר בודד. עם הזמן טורקיה שרפה את יתרות המטבע שלה. הכלכלה שלה נחלשה, האינפלציה זינקה, והמדינה הפכה לפחות ופחות אטרקטיבית אפילו עבור המשקיעים האופטימיים ביותר. ובכל זאת, טורקיה הצליחה להחזיק מעמד בקושי. אבל אז קרה משהו שהיה לחלוטין מחוץ לשליטתה של אנקרה. משהו ששלח גלי הלם ברחבי העולם, השפיע על כל הכלכלה הגלובלית והכניס כמה מדינות למצב של משבר כלכלי חמור. המלחמה באיראן. לאחר הפצצות של ארצות הברית, איראן חסמה את מצרי הורמוז, נתיב מים צר אך קריטי שמעביר כ-20% מאספקת הנפט העולמית. כמעט מיד מחירי הנפט זינקו. בעוד שכל מדינה הרגישה את ההשפעה, הנזק הגדול ביותר הורגש אצל יבואניות נטו של אנרגיה. המדינות שתלויות ברכישת נפט וגז מחול, כי אינן מסוגלות לייצר מספיק בעצמן. טורקיה היא אחת מהמדינות האלה. למעשה היא תלויה מאוד ביבוא אנרגיה. למרות היותה חברה ב-G20 עם בסיס תעשייתי חזק, כמעט ואין לה אספקה מקומית של נפט או גז טבעי. אז כל הדלק שזורם לטורקיה בעצם מגיע ממדינות אחרות, כמו רוסיה ועיראק. במהרה, כל טיפה מהדלק הזה התחילה לעלות הרבה יותר מאשר ביום שלפני כן. עבור חלק מהמדינות אפשר היה להתמודד עם זה. ארצות הברית יכלה להסתמך על עתודות הנפט הנרחבות שלה והייצור המקומי כדי להתמודד עם המשבר.
היא עדיין הרגישה את ההשפעות כי מחירי הדלק והאנרגיה עלו, אבל היו לה אמצעי גיבוי. במדינות אחרות, אותם סוגי מערכות עזרו לצמצם את היקף הנזק שנגרם, אבל טורקיה סבלה יותר מרוב המדינות. היא מצאה את עצמה פתאום לא רק מתמודדת עם חשבונות אנרגיה גבוהים בהרבה שצריך לשלם מיד, אלא גם עם מטבע שהלך ונחלש, שאיתו היה צריך לשלם אותם. ככל שהמלחמה נמשכה בלי פתרון דיפלומטי, מחירי הנפט רק המשיכו לעלות. וככל שמחיר חבית הנפט המשיך להרקיע שחקים, המצב באנקרה רק הלך והחמיר, כי סוכי האנרגיה העולמיים לא מרחמים, והם מקבלים תשלום רק במטבע אחד, הדולר האמריקאי. טורקיה לא יכלה לפעול בדרכים חלופיות או לקוות שהמצב ישתפר מעצמו. אם היא רצתה להמשיך לתפקד ולמנוע מהכלכלה המקרטעת שלה לטבוע לגמרי, היא הייתה חייבת להשיג כמות גדולה של דולרים ובמהירות. אם היא לא הייתה עושה זאת, מיליוני בתים היו מאבדים חשמל, בתי חולים היו נותרים ללא חשמל, ורשתות התחבורה היו פשוט מפסיקות לפעול. מזון ומוצרים חיוניים אחרים היו מפסיקים להגיע, תעשיות היו קורסות, וקיומה של המדינה עצמה היה נכנס לסכנה ממשית. הבנק המרכזי של טורקיה עזה לו הזמן. עם יתרות מטח מרוקנות ומנהיגים בינלאומיים שלא מוכנים כללה לחלץ אותו, הוא נאלץ לפנות אל הנכס היחיד שנותר לו כדי לשרוד את התקופה הקשה הזו, זהב. מדינות אף פעם לא רוצות להשתמש באמת ביתרות הזהב שלהן, אבל הפעם לא הייתה ברירה אחרת. כל אותם מטילי זהב ששכבו בכספות הבינלאומיות של טורקיה כבר לא נראו כמו ביטוח נוצץ ואמצעי לשמירה על עושר לטווח ארוך. עכשיו, הם היו הדבר היחיד שעמד בין טורקיה לבין קריסה מוחלטת. אז טורקיה עשתה את הצעד היחיד שיכלה. כאן מתחיל לי אחד מהנרטיבים הפיננסיים הגדולים של השנים האחרונות להתפרק. שנים רבות פרשנים פיננסיים קידמו את הרעיון שכלכלות מתפתחות קונות אלפי טונות של זהב בכל שנה מסיבה אחת: להשתמש בו כנשק נגד המערב ובמיוחד נגד ארצות הברית. הטענה הייתה שמדינות הבריקס, כולל ברזיל, סין, הודו, איראן ורוסיה, יחד עם בעלות בריתן, לא רק מגנות על עצמן, הן מתכוננות למהפכה פיננסית. התיאוריה טענה שהמדינות האלה בונות עתודות זהב עצומות כדי שיוכלו ליצור מטבע עולמי חדש. הן רצו לאתגר את הדומיננטיות של הדולר ולהחליש את הכלכלה האמריקאית. בסופו של דבר העולם היה נאלץ לעבור למערכת פיננסית שונה לחלוטין. זו הייתה עלילה דרמטית, תוכנית מתואמת לסיים את עידן הדולר וייצור סדר עולמי חדש. אבל במציאות זה לא קרה כך. התיאוריה על המטבע המגובה בזהב של בריקס התחילה לקרוס תחת כובד המציאות, וההוכחות לכך נמצאות סביבנו, לא רק בטורקיה. כי אנקרה היא לא היחידה שמכרה את הזהב שלה, היא רק הראשונה ברשימה שהולכת מתארכת של מעצמות עולמיות. נתונים מתחילת 2026 מראים שמדינות רבות נוספות, כולל חברות בברית בריקס, גם הן נקטו צעדים למכור חלק מעתודות הזהב שלהן. רוסיה שברה שיא של 24 שנים, בארבעת החודשים הראשונים של 2026. הבנק המרכזי של מוסקבה מכר יותר מהזהב שברשותו באפריל מאשר בכל חודש אחר מאז, 2005. רוסיה מצאה את עצמה ניצבת בפני סכנת קריסה כלכלית בעקבות המלחמה המתמשכת עם אוקראינה. כשראתה שאין לה ברירה אחרת, היא מכרה את עתודותיה. מדינות נוספות הלכו בעקבותיה, כאשר שווקים מתעוררים מבצעים בשקט את המחירות שלהם. בינתיים, סין והודו שמרות על שתיקה בנוגע לפעילות שלהן הקשורה לזהב. שום דבר מזה לא מסתדר עם קונספירציית הבריקס. אם המדינות האלה באמת כל כך להוטות לאגור זהב כדי להרעיל את המערב, אז למה כל כך הרבה מהן מכרו מאות טונות ממנו? האמת היא למעשה עגומה הרבה יותר ממה שתיאורטיקני הקונספירציה אי פעם דמיינו. מצבורי הזהב שעשרות מדינות צברו בעשור האחרון לא נועדו לשמש כנשק להשמדת המערב או לפירוק הדולר. הם בכלל לא היו התקפיים, הם היו הגנתיים. המצבורים האלה היו סירות הצלה פיננסיות. הנהגות אותן מדינות והבנקים המרכזיים שלהן הבינו שהכלכלות המקומיות שלהן שבריריות. הם הבינו שהמטבעות שלהם עלולים לקרוס יום אחד. הם הבינו שמשבר עולמי עלול להשפיע על המערכות והאזרחים שלהם יותר מאשר על המדינות העשירות בעולם. לכן, כדי לנסות ולהחזיר לעצמם מידה מסוימת של שליטה, הם פנו לזהב. הם צברו כמה שיותר זהב כדי שיהיה להם על מה להישען. הזהב שימש כרשת ביטחון, אבל הרשת הזו נקרעת ממש ברגעים אלה. לרשת של טורקיה פשוט יש יותר חורים מאשר לאחרות. אבל זו רק שאלה של זמן עד שאותה סיטואציה בדיוק תתרחש באפריקה, באסיה, באמריקה הלטינית ומעבר לכך. הנסיבות יהיו שונות, בדיוק כמו שהן שונות בין טורקיה לרוסיה, אבל התוצאה הסופית תהיה זהה. מאגרי הזהב כבר לא יאגרו, אלא ינוצלו. כשהלירה איבדה את ערכה והמאגרים התרוקנו, טורקיה עשתה את המקבילה הלאומית לעסקת משכון, עסקת החלף של זהב תמורת מטבע חוץ. כי כשאנקרה מימשה את הזהב שלה, היא לא שלפה 8 מיליארד דולר בשווי מטילי זהב מהכספות שלה והעמיסה אותם על מטוסים. במקום זאת, היא בעצם נתנה את עתודות הזהב שלה לבנקים בינלאומיים לסחר במטילי זהב בתור בטוחה. בתמורה, הבנקים האלה העבירו מיליארדי דולרים אמריקאים לחשבונות של אנקרה.
זה כמו מישהו שיש לו כסף מושקע בעסקים ובהשקעות, אבל פתאום צריך מזומן כדי לכסות הוצאה דחופה. הם לא רוצים למכור את הנכסים שלהם לצמיתות, אז הם לוקחים רכב יוקרה לבית משכון יוקרתי, משתמשים בו כבטוחה ויוצאים משם עם מזומן. אם המצב שלהם משתפר, הם מחזירים את הכסף ומקבלים את הרכב בחזרה. אם לא, בית המשכון שומר את הרכב. בעצם כך עובדת עסקת החלפת הזהב של טורקיה. המדינה אולי תוכל להחזיר לעצמה את הזהב, אבל רק אם תחזיר את המיליארדים שקיבלה, בתוספת ריבית. בהתחשב בלחץ שאנקרה מתמודדת איתו, להחזיר את הזהב הזה זה כנראה יותר קל להגיד מאשר לעשות. אבל כך או כך, אי אפשר להתעלם מהאירוניה. שנים סיפרו לעולם שמדינות כמו טורקיה אוגרות זהב כדי לערער את הדולר. הרעיון היה שהזהב יעזור לשבור את השליטה הפיננסית של אמריקה. ובכל זאת, כשהמשבר הגיע, טורקיה נאלצה למכור את הזהב כדי להשיג את אותם דולרים שמהם היא כביכול ניסתה להימלט. זו לא הייתה מהפכה פיננסית עולמית, זו הייתה רק תזכורת לכך שכאשר העניינים הופכים לרציניים, העולם עדיין חוזר לאותו מטבע שהוא סומך עליו כבר דורות, הדולר האמריקאי. מה שקורה בטורקיה הוא לא סתם משבר חד פעמי. זו נורת אזהרה לכך שמערכת עולמית נמצאת תחת לחץ גובר. כלכלה מרכזית בקבוצת G20 נאלצה לחסל את הרזרבות היקרות ביותר שלה רק כדי לממן צורכי אנרגיה בסיסיים. היא נאלצה לשבור את זכוכית החירום ולרוקן קרן חירום שלקח שנים לבנות, לא כדי לממן התרחבות, אלא רק כדי להמשיך להפעיל מפעלים ולחמם בתים. זה לא נורמל. זה לא סימן למערכת פיננסית בריאה שפועלת כמו שצריך. זה סימן למערכת שפועלת על ריק, שסובלת ממחסור חסר תקדים בנזילות עולמית. אבל טורקיה היא לא הכנרית היחידה במחירי הפחם. כי אם מחירי האנרגיה ימשיכו לעלות, והדולר האמריקאי ימשיך לשלוט בשווקים העולמיים, הבעיה לא תיעלם. היא תופיע לעתים קרובות יותר ויותר. מדינות נוספות שסובלות ממחסור במזומנים מתמודדות עם חובות הולכים וגדלים, מטבעות כושלים, ולא תהיה להם ברירה אלא למכור את הזהב שלהן. זו המציאות הקשה. הבהלה לזהב הגדולה של סוף העשור השני של המאה ה-21 ושנות ה-2020 לא הסתיימה בסדר עולמי פיננסי חדש. במקום זאת, היא מובילה אותנו לכיוון חמרמורת עולמית אדירה. אבני הדומינו הראשונות של חדות פירעון לאומית כבר מתחילות ליפול. רשתות הביטחון מפורקות באופן פעיל, גם אם בחוסר רצון. ולמכונה הכלכלית העולמית הולך ואוזל מרחב התמרון. הדולר היה המטבע המקובל בעולם במשך עשרות שנים, אבל עכשיו מדינות מחפשות חלופות. צפו מדוע כל כך הרבה מדינות נוטשות את הדולר כדי לגלות למה, או לחצו על הסרטון הזה.